אמא מבשלת הרבה זמן במטבח, ואני רוב אצלי ומשחק עכשיו. אמא מנקה ועושה כביסה, ואני הולך לראות עכשיו סדרה. אמא, אמא יקרה, כמה את עובדת, כמה משקיעה. אמא, אמא יקרה, נכון שאני ילד ולא עוזר סליחה. אמא, אמא יקרה, כמה את עובדת, כמה משקיעה. אמא, אמא יקרה, נכון שאני ילד ולא עוזר סליחה. אמא מתעוררת, מיד היא מכינה אוכל לבית הספר ותולה כיסה. אמא מיוחדת, אמא יש אחת, אז למה את הכל היא עושה לבד? דבר אחד תסבירי, אמא יקרה, למה